שלום לכם וערב טוב, מהדורה מוקדמת ליום שלישי כאן מירושלים שנערכת לשלג. מיד נהיה עם התחזית המלאה ועם שאר ענייני היום, אבל אנחנו פותחים עם עדכוני הבריאות. משרד הבריאות מפרסם הבוקר נתונים שנותנים סיבה לאופטימיות, אופטימיות זהירה אמנם. ירידה קלה במקדם ההדבקה שעומד כעת על 0.82. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, שלום, ערב טוב לך, אתה איתנו על קו הטלפון. כן, שלום ויטל, ערב טוב. מדובר אומנם במקדם הדבקה או בירידה יחסית קטנה, אבל מקדם ההדבקה הנמוך ביותר מאז חודש נובמבר. נכון, וזה המשך לנתונים טובים, מתמשכים בימים האחרונים. יחד עם זאת, בכל אופן, 5,138 מאומתים חדשים הבוקר לפי נתוני משרד הבריאות. זה נתון גבוה מאוד, זו עלייה מהימים האחרונים. ואם חוזרים למגמה החיובית, אז ירידה הדרגתית במספר החולים הקשים והקריטיים והמונשמים בבתי החולים, 962 היום כבר פחות מ-1,000, ו-5,423 מתים בישראל מקורונה. כמו שאמרת, המשך מגמה איטית של ירידה בנתונים, אבל עדיין הם גבוהים מאוד. כן, ובצידה בשורות מסמכות, ישראל חצתה את מספר 4 מיליון המתחסנים בחיסון הראשון. נכון, גם נתון גבוה מאוד. ראש הממשלה נתניהו ציין את זה היום, גם מתחסן 4 מיליון בקופת חולים לאומית, ובאותה הזדמנות הוא הפציר בכל הציבור להמשיך וללכת להתחסן, והתייחס בעיקר ליותר מחצי מיליון ישראלים מעל גיל 50 שעדיין לא התחסנו, והם קריטיים כדי לנסות לעמוד מול המגפה. בכל אופן, עיקר החולים הקשים והמתים הם מהגיל הזה, והוא הפציר ואמר לציבור, לכו להתחסן. כן, ונזכיר היום את מה שהזכרנו גם אתמול, את העלייה הזו בנדבקים בקרב, מתחת לגיל 40 למעשה, וכמה חשוב שגם הם ילכו להתחסן. והיום אנחנו עדים למקרה טרגי של עובר שנדבק כן. מאמו בקורונה ומת. נכון, זו פעם ראשונה שהמקרה כזה מדווח בישראל, היו דיווחים כאלה לא רבים בעולם, וזה בהמשך, גם אם לא ישיר ליטל, אבל המשך לנתונים שמצטברים בכל בתי החולים, ולהיערכות המיוחדת של משרד הבריאות, לעלייה במספר הילדים ובני הנוער שחולים בקורונה, וגם בתופעות קשות לאחר החלמה מקורונה, כולל במערכת הלב ולא רק בקרב ילדים. המגפה עוד כאן במקביל וביחד עם החיסון. אני מזכיר שגם עד הודעה חדשה, נכון, ילדים ובני נוער עד גיל 16 לא יכולים להתחסן. כן. המגפה עדיין כאן, ואפילו הייתי אומר, ממשיכה להקות ולפגוע. רן רזניק, תודה רבה לך, תודה. תודה, ערב טוב. ראש הממשלה בנימין נתניהו יחד עם שר האוצר ישראל כץ מנסים לאשר תוכנית סיוע כלכלית נוספת למשק, אבל בני גנץ מסרב להשתתף בפגישה בה ניתן יהיה להכריע על התוכנית הזו. על אלה ביטון רוזן כתבנו, אתה עם הפרטים. כן, שלום ליטל. אז אם כן, כפי שאת אומרת, בני גנץ פשוט מסרב לכנס את אותה ישיבה אליה הוזמן על ידי ראש הממשלה בכדי להביא תוכנית כבר בזמן הקרוב, מדובר על השבוע הקרוב, שאפשר כבר להעביר מענקים לעצמאים, להביא תוכנית סיוע למשק. הוא כרגע מסרב לעשות כך משום שכלשונו מדובר על שוחד בחירות ולא על תוכנית כלכלית אמיתית. אנחנו יכולים להגיד שגורמים שבדקנו איתם בקרב משרד האוצר אומרים שאכן מדובר על תוכנית שעברה את האישור שלהם ולא מדובר על משהו פוליטי בלבד. ובסופו של דבר חשוב להגיד שגם כל תוכנית כלכלית וכל מעבר והזרמה של כספים צריך לעבור גם כך את אישור ועדות הכספים וכן את הגורמים המתאימים לכך במשרד האוצר, שכן מעלה מדוע למרות זאת בני גנץ מסרב לעשות כך, וכמובן שמקבל את מלוא הגיבוי מהיועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט. כן, פשוט לא יאמן. ואתה לל מעדכן אותנו אתמול שמופעלים לחצים בקרב מפלגות השמאל לגרום לבני גנץ לפרוש. כן, אז בהמשך לדיווח שלנו מאתמול כאן במהדורה מוקדמת, כעת אני יכול להגיד שבסביבתו של בני גנץ יש כבר מי שמפעיל לחצים עליו,
אולי לפרוש, אם זה עד כה היה נחלתם של מפלגת העבודה ושל יש עתיד, אז כרגע אנחנו שומעים כבר מה שנקרא לחצי מבית. אממה, שרי כחול לבן והאנשים שרשומים ברשימה לכנסת ה-24, שם מפעילים עליו לחץ הפוך. זאת אומרת שהגורמים המקצועיים בסביבתו, בלשכה שלו, אומרים לו אולי עדיף דווקא לפרוש, אבל דווקא השרים שנשארו נאמנים לו, הם אלה שכרגע דורשים מבני גנץ להמשיך ולהתעקש ומאמינים בניצחון המפלגה, או יותר נכון לקרוא לזה כמעבר אחוז החסימה ב-23 למרץ. כן, אני מניחה שהוא יסתכל בעיון רב על הסקרים הקרובים שמתפרסמים. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. בצהל נערכים לקראת אפשרות למערכה של מספר ימי קרב בצפון, ולשם כך מתרגל היום חיל האוויר סדרת תרחישים. אתמול התכנס המטה הכללי בצפון, קובי פינקלר, פרשננו הצבאי. אנחנו שומעים את הדיווחים בתקשורת על ההפצצות המיוחסות לישראל לכאורה בסוריה. האם זו הסיבה למתיחות שם בצפון? שלום ליטל, גם לך. חיל האוויר ביחד עם כל חילות השדה והמוכנות של צהל בצפון כאן, מתחילים למעשה כבר בשבוע האחרון תרגיל רחב היקף, פסיפס הצפון, מוכנות למתאר הצפוני, וזאת לנוכח העובדה שככל הנראה החיזבאללה מתכנן להגיב על מות כמה וכמה מפעיליו, והצבא מבין את הדבר הזה שיתכנו כאן כמה וכמה ימי קרב בצפון, ולכן כל המוכנות של הצבא וכל ההיערכות של הצבא היא למציאות כזאת. מה זה אומר? אז בשבוע שעבר סערת ברקים הייתה, היה שמה של התרגיל הגדול הזה, והיום אנחנו מדברים על תרגיל שנקרא ורד הגליל, תרגיל שכל חיל האוויר משתתף בו, ממש מוכנות משגרה למוכנות מלאה, עם כל המרכיבים, כל מטוסי חיל האוויר, ה-F-35 באחד הבסיסים כאן לא רחוק מאיתנו, גם ה-F-16, ה-F-15, כל הכלים הנוספים, המסוקים, כולם מוכנים. זה שאתם שומעים בשמיים כל הזמן את המסוקים, זאת הסיבה, ואת המטוסים, זאת הסיבה. כיוון שהצהל רוצה להיות מוכן לכל תרחיש ותרחיש, בנוסף לכך, אתמול, כל המטה הכללי של צהל עולה לצפון, כדי לבדוק את עצמו, כדי לקבל את כל תמונת המצב. המטה הכללי שומע מהרמטכ"ל ומראש אמ"ן את הערכת המודיעין השנתי, שמדברת על כך שיתכנו ימי קרב בצפון, וזאת הסיבה גם של המוכנות הגדולה, גם של חיל האוויר השבוע וגם בשבוע שעבר של כל חילות השדה הנוספים. תודה רבה, קובי. עכשיו לענייני כלכלה, חדשות טובות למשק הישראלי. התוצר הגולמי לנפש התכווץ בשנת 2022.4% בלבד. בינתיים התעשיינים מתחבטים בשאלה האם ניתן יהיה להרחיק או אפילו לפטר עובד שלא התחסן. ארז צדוק, פרשנו הכלכלי, עדיין הפרטים. כן, ליטל, התוצר התכווץ בשנת 2020 ב-2.4%. תוצאה מצוינת, צריך להגיד, לכלכלת ישראל, אמנם התכווצות, קורונה, אבל אחרי תחזיות של בנק ישראל, התכווצות של 3.7%, אחרי תחזיות הרבה יותר פסימיות מאלה במהלך השנה, רק 2.4%, וזה אחרי צמיחה של 6.3% ברבעון הרביעי, אולי באמת רמז לצמיחה שצפויה לנו ב-2021, גם בעקבות החיסונים ובכלל. התאחדות התעשיינים מקבלת חוות דעת משפטית שאומרת שניתן להרחיק עובד שלא מתחסן מעובדים אחרים, ניתן להעביר אותו לתפקיד אחר, ואפילו במקרים קיצוניים גם לפטר עובד שלא מתחסן. זה אחרי שמשנה ליועץ המשפטי לממשלה רז נזרי הוציא חוות דעת שאסור לפגוע בעובד שלא מתחסן ואסור לפטר אותו ממקום העבודה. חוות הדעת המשפטית הזאת שמה מול זכות העובד שלא מתחסן, מול זכותו לבעלות על גופו ומול זכותו לעבודה, היא שמה גם את זכותם של העובדים שכן מתחסנים ומגיעים לעבודה, לזכותם על גופם ועל בריאותם. הם לא חייבים להידבק ממי שלא מתחסן וכן מגיע לעבודה ומסכן את כולם. במידה והממשלה לא תחוקק חוק שיסדיר את הנושא הזה, אני מניח שבסופו של דבר זה יגיע לבית משפט שיצטרך להחליט בין חוות הדעת המשפטיות הסותרות הללו. כן, בהחלט סוגיות מעניינות. ארז צדוק, תודה רבה. עכשיו אנחנו לגרמניה. ועד אושוויץ הבינלאומי זה גוף שמייצג את ניצולי מחנה ההשמדה הגרמני אושוויץ בירקנאו ופועל למען זכר הנרצחים במקום. עכשיו אחד מבחיריו יוצא בביקורת קשה על יחסה של מערכת המשפט הגרמני לפושעים הנאצים. אלדד בק, שליח ישראל היום לאירופה, שלום, ערב טוב.
ערב טוב ליטל, לכן מדובר בהתבטאות חריגה וחריפה של סגן נשיא ועד אושוויץ הבינלאומי, הסופר כריסטוף הוימר, שאומר שמערכת המשפט הגרמנית כשלה במשך עשרות שנים בהעמדת פושעים נאצים לדין ומיצוי הדין עם הפושעים הללו, דבר שגרם לניצולי השואה למעמסה מאוד מאוד נפשית, מאוד כבדה. הדברים נאמרים דווקא על רקע העמדתם לדין לפני מספר ימים של שני אנשים קשישים ביותר שהיו מעורבים במערך ההשמדה הנאצי, שומר בן 100 כיום שהיה במחנה הריכוז זקסנהאוזן ומזכירה ב-95 שהייתה במחנה הריכוז והשמדה שטוטהוף בצפון פולין כיום. אבל אולי תנסה להסביר לנו אלדד מה זה אומר כשלו בהעמדתם לדין? הם פשוט לא העמידו אותם לדין. לא העמידו בכלל. מערכת המשפט הגרמנית גם במערב גרמניה וגם במזרח גרמניה עשתה את הכל כדי שלא להעמיד את הפושעים שהיו מעורבים בשואה לדין. צריך לציין בהקשר הזה שכדי להעמיד מישהו לדין על רצח או הרג, אתה צריך ראיה שהוא אכן עשה זאת. ומהבחינה הזאת הראה כאן תפנית מאוד משמעותית עם המשפט של איוון דמיאניוק שנערך במינכן ב-2012, ושם נקבע תקדים. לפיו אין צורך להוכיח שהבן אדם רצח במו ידיו, עצם העובדה שהוא שירת במחנה ריכוז או השמדה, מספקת כדי להעמיד את האדם לדין, ועל הבסיס הזה אנחנו יודעים בשנים האחרונות למספר משפטים שנפתחו, אבל משפטים שעומדים בפני ביקורת מאוד משמעותית, מאחר ואנשים הם באמת בגילאים מאוד מאוד מתקדמים, רובם משתחררים בגלל סיבות בריאותיות. שאולי רק אלדד, עוד שאלת ביניים, המשפטים הללו קורים רק עכשיו כמעט, כי עד עכשיו אף אחד לא התלונן על האנשים האלה, כי לא נאספו עדויות על אותם אנשים שנחשדים כנאצים? אי אפשר היה לעשות נגדם דבר, מאחר ולא היו עדים שהיו מסוגלים לומר, האיש או האישה האלו רצחו במו ידם יהודים בשואה. וואו, פשוט לא יאמן. ועכשיו כשנחשף הדבר הזה, מה זה אומר? שמערכת המשפט הגרמנית תנסה בכל זאת להעמיד אותם לדין? בהחלט, אנחנו עדים בשנים האחרונות למספר לא מועד של מקרים כאלו, אבל כאמור, בגלל הגיל המאוד מאוד מתקדם של האנשים, אנחנו מדברים על אנשים בני 90 ומעלה, האפשרות למצות איתם את הדין, אם וכאשר הם בכלל מגיעים למשפט, אם הם נמצאים קשירים בריאותית לעמוד במשפט, הרי שבדרך כלל הם משוחררים אחרי מעט מאוד זמן, ומדובר באמת במחוות צדק יותר מסימנית. כן, ואתה באמת מביא את הסיפור המטריד הזה, אלדד בק, תודה רבה לך, תודה. ערב טוב. עכשיו אנחנו עם עדכוני מזג האוויר, ומצטרף אלינו עכשיו לאור סודריך, אז היי מטאוטק, שלום, ערב טוב. ערב טוב. אז מתי נראה כאן את ירושלים מצבעת בלבן? במהלך הלילה יחדור לאזורנו אוויר, קר מאוד מאוד, ושלג יחל להתאפס בבירה בשעות הבוקר המוקדמות, מחר ירד שלג מדי פעם, בפרקים, במשעות אחר הצהריים אנחנו מצפים להתחזקות השלג, אז נראה את השלגים הכבדים אל תוך הלילה, ואנחנו מצפים לשכבת שלג בין סביבות 10-20 סנטימטר, אולי קצת יותר, ואכן אחרי 5-6 שנים נזכה לראות את ירושלים לבנה. זה אומר שתושבי ירושלים יוכלו להתעורר מחר בבוקר ולעשות תמונות בשלג הלבן, או שיהיה ככה שלג חצי כוח? אולי מחר בבוקר עוד לא נראית ירושלים לבנה ממש, אבל זה יגיע, בוא נגיד מי שמתעורר מוקדם ממש, ב-5-6 בבוקר יתחיל לראות את השטגים מתחילים לרדת, ולקראת שעות הבוקר המאוחרות השלג כבר יתחיל להצטבר על הקרקע. מדהים, מדהים. ומה לגבי הסערה בשאר רחבי הארץ? שמים, רוחות חזקות מאוד שיכולים גם להגיע עד 100 קמ"ש, סופות רעמים, כמובן הצפות, חורף אמיתי, סערה עוצמתית בדרך. ולשמור על עצמנו, נזקים, הצפות, ומי שיכול אפילו, שישאר בבית. כן, שישאר בבית עם איזה כוס שוקו חמה. לא יזיק לי. אור סודרי, תודה רבה לך. תודה.
רבה לכם. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נעסוק ברעיון הנה-נה-נה של נתניהו אמש, בתוכנית הכלכלית שמציעה הממשלה, וגם בשפי פז, ששוב עוקבה לחקירה. יהיו כאן איציק אלרוב ואמציה סמכאי, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ומצטרפים אלינו שני פרשנים ידענים במיוחד היום, איציק אלרוב, יועץ התקשורת, ודוקטור אמציה סמכאי, מנכ"ל חברת סמכאי אסטרטגיה. שלום, ערב טוב, מה שלומכם? ערב טוב. נהדר, ערב טוב. אתם כבר אטמתם את הבית לקראת הסופות? באנו לירושלים בשביל להיענות קצת מהשלג, אני מקווה שאני מקע כאן. אני יצאתי מתל אביב היום, היה שמש מוחלטת באמצע הדרך, התרגשה עליי שערה. סוף סוף פותחים מהדורות, מדברים קצת על מזג האוויר. לגמרי, איזה כיף. אנחנו באירופה. לגמרי, לגמרי, אבל יש הרבה... שתי שניות בלבד. כן, זה יהיה כאן איזה יום וחצי ונחזור למזג אוויר שמשי, אבל יש הרבה עניינים לפנינו, אז בואו נתחיל. אתם מדמיינים שמישהו ימנע ממני להביא חיסונים בגלל בחירות? מה פתאום? אנשים ימותו. אתם מדמיינים שמישהו ימנע ממני להביא סיוע כלכלי בגלל בחירות? מה פתאום? הרי עסקים ימותו. יש לנו 15 מיליארד שקל עם מקורות לתת סיוע לעסקים, לעצמאים, למובטלים, לכלכלת ישראל. ולא ייתכן שפוליטיקאים חסרי אחריות ובירוקרטים ויועצים משפטיים יתייצבו נגד העם ולא ייתנו לנו להביא את הכסף ויגידו, תחכו כמה חודשים, מי שימות ימות. אנחנו בעד העם, אנחנו נביא לכם את הכסף, לא נפסיק להילחם בשבילכם. כן, אז שוב התקוטטות בקבינט בנתניהו לגנץ סביב התוכנית הכלכלית. נתניהו מנסה להביא את גנץ לשבת איתו לפגישה, לסגור את הפרטים, וגנץ קורא לזה שוחד בחירות. עמדתכם. אני חושב שהסיפור כאן הוא מאוד מאוד פשוט, וכל פעם אנחנו רואים את גנץ נופל לבורות שנתניהו מציב בפניו. אגב, ראינו את זה רק לפני שבוע עם אותה ישיבת ממשלה שבה גנץ דרש לפתוח, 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 במקום להגיד לנתניהו, אוקיי, 48 שעות אני נותן לך, זה באמת לא סיפור, סוף שבוע. עוד פעם, אנחנו רואים את זה באותו סיפור כרגע עם הסיפור הכלכלי. נתניהו, יש לך תוכנית כלכלית, בבקשה, תציג אותה. יבואו האוצר, יגידו, אם יש כסף או אין כסף, הוא עוד פעם נכנס לתוך איזו רוטינה שבה הוא נופל פעם אחר פעם. אין שום בעיה, אני מוכן ללכת כרגע לטובת העם. יש כסף, אני יהיה הראשון שמציג את זה. אגב, אני גם צריך לזכור שמשרד האוצר היה יכול להיות בידיים של גנץ. הוא זה שברח מהמערכה בתחילת משבר הקורונה, כשנבנתה הממשלה הזאת, והוא בכלל לא רצה את המשרד הזה. אולי באיזשהו מקום הוא קצת... אל תבכה אחרי זה, מה אנשים אחרים עושים איתו. אולי הוא קצת מפחד לאבד קולות, לא לעבור את אחוז החסימה, צריך להראות שהוא ממשיך להתנגח בנתניהו. אבל גם אם נשים שנייה את הפוליטיקה בצד, אני חושב שלראשונה בקדנציה הזאת, אני בעד גנץ. באמת? באמת שוחד בחירות. מה זאת אומרת? אבל העסקים נאנקים. אין כסף. אנשים, העסקים נאנקים כי מדינת ישראל לא השכילה לגבש מדיניות שתאפשר לעסקים לפעול ולהיפתח. אם אתה עכשיו מעודד אנשים להישאר בבית באמצעות חל"ת, ואנשים בעצם עובדים, עסקים מנסים לגייס עובדים, עסקים שכן יכולים לעבוד, מנסים לגייס עובדים, והם לא יכולים כי העסקים, העובדים אומרים להם, אנחנו מעדיפים להישאר בבית ולקבל חל"ת. החל"ת אבל הייתה. הבעיה גם של משרד האוצר, באיזשהו מקום הסיטואציה שבה מנתקים את המצב הכלכלי לבין התוכניות. רגע, בוא ניתן רק למציע לסיים. יש פה משבר אמיתי. רגע, בוא ניתן למציע לסיים. שנייה, נשים שנייה בצד. ממשלת ישראל יכלה לנהל את הנושא הכלכלי מתחילת הקורונה עד עכשיו במצב הרבה יותר טוב. אבל בסיכומו של דבר, עכשיו ממשלת ישראל נמצאת במינוס של 300 מיליארד שח. זה לפי התחזית של האוצר, 60 מיליון שח בכל אחת מהשנים הקרובות, ועוד 120 מיליון שח שממשלת ישראל הקצתה לקורונה. אתה רוצה להביא עוד כסף? אין בעיה, תביא עוד כסף, תגיד מאיפה אתה מביא אותו. אם אתה לא אומר מאיפה אתה מביא אותו, זה שוחד בחירות וזה רשדנות פושע. אתה חוזר לנקודה שבה, אגב, צריך לדבר עליה, שזה בעצם מדינת ישראל מתנהלת בלי תקציב, וזה גם לוקח אותנו לדיון אתמול. זה שהממשלה הזאת היא בעצם דחתה את האפשרות להעביר תקציב ולהתנהל בצורה מסודרת, זה חלק מהסיבות שאנחנו עכשיו מתמודדים עם כל מיני קופסאות חוץ תקציביות, עם כל סיטואציה שבה אנחנו מאשרים פעם אחר פעם כל מיני תקציבים שנועדו כרגע לפתור את הבעיה של אותם
עסקים שקורסים, ועכשיו גנץ ונתניהו מתמודדים האם זה שוחד בחירות או לא שוחד בחירות. אם היו מעבירים תקציב בצורה מסודרת כמו בכל מדינה מתוקנת, בוודאי במדינות שרוצות להתמודד עם המשבר הזה במנהל תקין, במקום שבו אנחנו מתנהלים בצורה ישרה כמו שהמדינה בעצם אמורה להתנהל. עכשיו אנחנו נכנסים לתוך הברוך הזה. אבל הוא צודק בהיבט שהעברת התקציב זה בעצם רק סימפטום. ממשלת ישראל אין לה משילות בשום דבר, כולל בדבר הזה, כדי להעביר תקציב. אני חייבת אבל להתערב כאן, כי... אבל זה לא הסיפור של משילות, אנחנו... לא, אבל אתה לא מצד אחד... איציק, כדי להעביר תקציב בתקופת קורונה... אבל אתם שניכם... אבל אמציה, אתם מתעלמים... כדי להעביר תקציב בקורונה... אמציה, תני להשחיל משפט, כי אתם שניכם מתעלמים מהעובדה שכחול לבן והליכוד, זה לא סוד שמתחילת הקדנציה הזאת התקוטטו ולא הסכימו על שום דבר, כמעט על שום דבר, ולכן הממשלה, ולכן גם אנחנו הולכים לבחירות, אז עכשיו להגיד, לא עבר תקציב, לא עבר זה, החלט, כלומר, לא הסכימו על כלום. לא, כי המשמעות שלא עבר תקציב זה שאף אחד אין לו את האומץ לבוא ולקחת החלטות קשות. בסוף להעביר תקציב בתקופת קורונה, זה אומר שאתה כדי לעזור לעסקים, כדי לעזור לכלכלה, אתה צריך לקצץ במקום אבל אחד. אבל אתה מתחיל בזה שאתה אומר שצריך לנתק את הפוליטיקה, ישראל, אבל הסיבה שלא עברה... והפוליטיקה הקצנונית והשטוחה שמתנהלת כיום בממשלת ישראל, לאף אחד לא היה את האומץ לבוא ולקבל החלטות קשות. אמרתי, אבל הסיפור שלא עבר תקציב, אתה אומר בעצם בוא ננתק את הכלכלה מהפוליטיקה, אבל הסיבה שלא עבר תקציב זה בגלל הפוליטיקה, בעצם להשאיר איזשהו חלון שבו יתאפשר לנתניהו ללכת לבחירות ועדיין להישאר בעמדת ראש ממשלה, זה הסכם כתוב שעבר בחקיקה חוק יסוד. ולכן הסיטואציה שבה אנחנו כרגע אומרים בוא ננתק את הפוליטיקה מהכלכלה היא בלתי אפשרית ובלתי ישימה, והיא זאת שמובילה אותנו לאותם חיכוכים וויכוחים בין גנץ לנתניהו, האם זה שוחד בחירות או לא שוחד בחירות. ומי שמשלם את המחיר זה אותו ציבור צופים ואותם עסקים שקורסים. אז בואו נעבור לעניין הבא. ועכשיו עבירת בבקשה וסליחה כן, אז אחרי שראינו הפגנות מצד מכחישי קורונה, עכשיו מצטרפים אליהם מכחישי החיסונים, תגידו מה יהיה? אחד הכישלונות הגדולים של משרד הבריאות, חוסר היכולת להתמודד עם אותו הפצת פייק ניוז, וזה באמת הנושא הזה בכלל לא קשור לשמאל וימין. יש פה אחריות, יש פה דבר שכל המדינה צריכה להתגייס אליו. אגב, אני רוצה לומר פה בצורה מאוד מאוד ברורה, התקשורת מתנהלת בצורה אחראית. רוב התקשורת משמאל ומימין מתנהל בצורה אחראית. אורלי וגיא וכל מיני כאלה. אורלי וגיא הם בתקשורת, נו ברצינות, אני מדבר איתך על התקשורת המיין. התקשורת המיינסטרים כרגע מתנהלת בצורה אחראית. איפה שנמצא החוסר האחריות זה ברשתות החברתיות, וכאן האחריות מוטלת על פייסבוק ועל טוויטר. אני ראיתי, אבל אני חייבת להגיד את זה. את טראמפ, וכאן בקבוצות שהולכות וגדלות בהחלטת פייק ניוז, והן כרגע עוצבות את העיניים. אנחנו לא עכשיו במציאות כזאת שיש משטר האמת ופייסבוק וטוויטר יחסמו קולות. זה לא העניין. העניין זה שוב, אני מצטער שאני חוזר לך, העניין זה שוב... אתה בעד שיתנו את האפשרות להפיץ פייק ניוז? אני בעד שיתנו את האפשרות להפיץ מה שרוצים, אבל בסופו של דבר ממשלת ישראל צריכה לבוא עם אמירה ברורה, אמירה משילותית. שוב, זה בסוף חוזר לנושא של המשילות. בסוף, אם אתה לא תתחסן, אתה לא תיקח חלק פעיל בכלכלה, אתה לא יכול להיכנס למוסדות ציבור, תעבירו חוק על הדבר הזה, ושיפגינו כמה שהם רוצים, אבל בסופו של דבר הכיס ידבר וההתנהלות היומיומית תדבר. ואי אפשר להפקיר את החיים שלנו של אותם אלה שכן לוקחים אחריות על עצמם לכל מיני משוגעים שיפיצו לנו מחלות פה. אגב, זה דבר שחשוב באמת לשים עליו את הדעת משמאל ומימין בצורה מאוד מאוד ברורה. אני חושב שכולם מתנהלים כאן בצורה אחראית, גם הפוליטיקאים מצד שמאל, גם הפוליטיקאים מצד ימין. ממש כי הנושא לא. של החיסונים זה לא. דבר שיכול להחזיר, א', להציל חיים, ב', להחזיר את לא מדינת לא ישראל למסלול. לא נעים לי כי אני חוזרת על הדוגמה הזאת כמעט מדי יום, אבל חברי הכנסת מישראל ביתנו, אלי אבידר, אביגדור ליברמן, מדברים ללא הרף על איך שהם לא מתחסנים. בקצה הסקאלה הזויה, ואף אחד לא מתייחס ולא לוקח אותם ברצינות. יש פה בסופו של דבר את המיינסטרים. נותנים הם במה, בתקשורת, להגיד את הדברים האלה. יש את הציבור הרחב שמסתכל. אגב, אנחנו רואים את רוב הציבור. הבעיה שלנו זה עם המיעוט. אין בעיה, אתה בעד להכניס אותם לכלא, מה אתה רוצה לעשות איתם? כן. אין בעיה, אז תבקש מגנץ ומנתניהו שיחוקקו חוק, אבל בסופו של דבר אנחנו נמצאים במדינה דמוקרטית. מצד אחד, אגב, צריך גם לבדל, יש פה את מתנגדי החיסונים, ויש פה את הרוב, אלה שלא מתחסנים, אותם אנשים שמאססי חיסונים. להם צריך לדבר, אליהם צריך לתת את הפתרונות, כי יש אנשים שבאמת, באמת מפחדים להכניס זריקה. תן להם את הפתרונות, תסביר להם, תפשט להם את התהליך, תסביר להם. אני שומע גם את התוכניות בהרבה מאוד ערוצי תקשורת שנותנים
פתרונות ומסבירים לאנשים את הבעיות שאין שום חשש להתחסן, כן, וברגע שאתה חשוב. מוריד להם את החשש, ברגע שאתה מפחית להם את הלחצים, הם רצים להתחסן. אין ספק, ואני רוצה להתעכב על מה שאתה אמרת. זאת הבעיה העיקרית שהמשרדים לא מתמודדים איתה היום. אין ספק, ואני רוצה להתעכב על מה שאתה אמרת, להכניס אותם לכלא? במקרים קיצוניים, כמובן. מה זה אומר במקרים קיצוניים? מה לי הזוי. אם יש מישהו שמפיץ בכוונה תחילה פייק ניוז בצורה כזאת שהיא פושעת, שיש לו... טוב, עזוב, לא רוצה להיכנס לשמות ספציפיים, אבל בעבר הייתה... אבל זאת כותרת שהאמציה אומר להכניס לכלא מפיצי פייק ניוז, אגב זה בומרנג, תזכור את זה. זה לא כותרת, זה לא כותרת, וזה לא... אני חוזר בי בשידור חי. אוקיי. הדברים, לא להכניס לכלא... הצלחנו במשהו. בסדר גמור. אבל כן, מפיצי מחלות, יש בכל זאת חוק במדינת ישראל, שמפיצי מחלות נכנסים לכלא, ואף אחד, למיטב ידיעתי, לא יישם את החוק הזה בתקופה של הקורונה, וחבל שכך. אגב, כמי שבא מהמגזר החרדי, אני חושב שצריך לומר פה סוף סוף מילה טובה למגזר החרדי שמוביל בהרבה מאוד ערים, אגב, ברכסים למשל, בהרבה מאוד ערים מצליחים לעשות קמפיינים שמשנעים את האנשים והופכים את החיסון לסוג של חוויה קולקטיבית של איזשהו משהו הבית חברתי. מחכים צ'ונט, אתה מתכוון, זה החוויה הקולקטיבית. זה סוג של דבר שהוא לא מאיים, הוא בעצם הופך את זה לאיזשהו משהו הרבה פחות מפחיד, וזה מה שבסופו של דבר מדבר ללב של האנשים. להכניס זריקה לתוך היד, אף אחד לא מצליח להסביר לך מה זה. יש אנשים שמפחדים, להם צריך פתרונות. אף אחד לא באמת מפחד מהזריקה ליד. מסתבר שיש, מסתבר שיש מאות אלפים שפחדים. מפחדים מההשלכות, אני יכולה להבין. אבל אוקיי, ועיריית תל אביב אגב מחלקת כנף וחומוס, ובואו נראה אם זה באמת יעודד את האנשים להגיע ולהתחסן, אבל בואו נעבור לעניין הבא. לפני שבועיים וחצי התרחש באחד היישובים הקטנים בנגב הסיוט של כל הורי. על פי החשד, שלושה בדואים תושבי ביר הדאג' פרצו לבית וגנבו רכוש רב. אחד מהם נכנס לחדרה של ילדה בת 10, העיר אותה וביצע במעשה סדום. לאחר שהשלושה נמלטו מהבית, הילדה העירה את הוריה וסיפרה להם על התקיפה. אלה מיהרו להתקשר למשטרה ולהתלונן על המקרה, והילדה מאז מטופלת כמובן. כתב אישום צפו להיות מוגש בהמשך השבוע. כן, פרשת האונס בנגב, אחד משלושת החשודים אישר כי פרץ לביתה של הילדה בת העשר, אבל הוא הכחיש כל קשר לביצוע מעשה הסדום. המשטרה השיגה ראיות פורנזיות וטכנולוגיות שקושרות אותו למעשה וביססה תשתית ראייתית לקראת כתב האישום. אז אולי לפני שנדבר על איך התקשורת מתנהלת סביב הפרשייה הזו, נדבר על מה שקורה שם בנגב ולאיזה תאומות הידרדרנו. כן, מה שקורה בנגב וגם בגליל באופן כללי, זה פשוט, שוב, הסיפור הזה של המשילות, מפחדים להתעסק עם הציבור הערבי, מפחדים להתעסק עם הציבור הבדואי. במשך שנים גלגלו את התפוח אדמה הלוהט הזה מממשלה לממשלה, לא באמת העמידו פתרונות, והגענו למצב שבו זה פשוט המערב הפרוע, מתנדבים, השומר החדש, כל מיני אנשים מיוזמתם, יוזמות פרטיות, נאלצים להחליף את המדינה, להחליף את המדינה בתפקידה. אני כתבתי לימין התוכנית להגברת המשילות בנגב והגליל. כן, אולי נוכל לראות את זה על המסך. הנה, אנחנו רואים את זה עכשיו על המסך. שמה הצעת? מה הצעת שם בתוכנית הזו? דבר ראשון, צריך להבין, הסיפור של המשילות בנגב והגליל, זה קודם כל מגיע מהתפיסה של אזרחי מדינת ישראל הערבים, לא כולם, אבל חלק מהם, אותו חלק שמרשה לעצמו להידרדר לכזאת פשיעה, כן. התחושה שלהם שהם לא חלק מבדינת ישראל, והחוק במדינת ישראל לא מדבר אליהם. רכיב מרכזי בתוכנית הזאת זה להכניס את אזרחי מדינת ישראל לחוק הישראלי, שיבינו שהחוק, שהם אזרחים שווים, כן. לכל דבר במדינה הישראלית, ליטל. לא בשיח הזכויות. השאלה באמת איך עושים את זה, אבל אני רוצה לשאול אותך. הסיפור הוא בסופו של דבר, כן. אלמלא מוראה של מלכות, איש נפה. את רעהו חיים בלאו. עכשיו, מה הסיפור החשוב כאן במשפט הזה? זה לא האנשים, אלא המלכות. אם המלכות מורידה את הרגל שלה מאזור מסוים, אנשים נלחמים אחד בתוך השני. והסיפור כאן כרגע, וזה יכול להגיע לעוד מגזרים, לא רק אצל הבדואים, אם אנחנו נוציא את המשטרה, נוציא את המשילות, נוציא את היכולת של הממשלה לאכוף את החוק באזורים מסוימים, זה מה שיקרה. והאחריות כאן היא על המלכות, האחריות כאן היא על הממשלה. ברגע שאתה מוציא את הרגליים, מדיר את הרגליים שלך, משיג אותם ממקומות מסוימים,
אנחנו מגיעים למצב כזה, והסיטואציה הזאת... אתה אומר, איציק, מדיר את הרגליים, ורגע, תרשו לי רגע לאתגר אתכם, כי כשאריה שיפה ירה בפורץ שם בנגב, כל התקשורת רעשה סביב הדבר הזה, אבל כשיש מקרי אונס, ביזה, פריצות לבסיסים, איכשהו זה עובר מתחת לרדאר, כי זה הנגב, וזה בדואים, ועולם כמנהגו נוהג. אגב, זה עובר מתחת לרדאר, דבר מאוד מאוד חשוב שצריך לתת עליו את הדעת, ברגע שאנחנו הופכים את זה עוד פעם, גם במקרה המזעזע הזה, ברגע שאנחנו הופכים את זה כביכול לאיזשהו מאבק בין שמאל לימין, במקום לקעקע ולהוקיע כל מעשה מגונה כזה, ולהילחם נגדו בצורה חדה, ברורה, כולם כיד אחת, וברגע שאתה הופך את זה למאבקים של שמאל וימין, כמו לא שמנסים לעשות את זה במקרים לא, זה כאלה לא מחרידים, אתה מפספס לא את הנקודה, לשמאל... כי הסיפור שנייה, הגדול לא הוא בסופו וימין. של דבר להילחם יציק, ולהיאבק לא בזה בצורה וימין, אבל... חדה וברורה. זה לא קשור לשמאל וימין, אבל לבוא ולהגיד... אבל מנסים לקחת את זה לשם. שנייה, לבוא ולהגיד נזכר רק שילדה חס וחלילה נאנסת, זה שמאל וימין. כי ברור שיש קונצנזוס... אונס זה לא סמאל וימין, קונצנז... אני יוצא נגד את הדבר הזה, יש קונצנזוס שזה דבר מזעזע, נכון. אבל השאלה איך אתה מטפל בנושא הקרקעות, איך אתה מטפל בנושא הפוליגמיה, איך אתה מטפל בנושא... והרבה נושאים חוקיים שהשמאל כן מפחד להתעסק בהם, וזה לא פוליטיקלי קורקט, וזה לא נראה טוב, אבל בסופו של דבר אתה משדר לאוכלוסייה הזאת, יש לכם חוק אחר. מי זה אתה משדר? ממשלת ישראל. ממשלת ישראל משדרת לאוכלוסייה. מה? מי נכשל בטיפולים כאן? ממשלת ישראל. מי זאת, מי זאת ממשלת ישראל? מי עומד בראשה כבר 10 שנים? טוב, בסדר, אבל אנחנו רוצים להבין גם איך... אתם מבינים, אתם בורחים, אתם בורחים... לא בורחים לשום מקום, זה הדיון. אנחנו הולכים לכל מיני מסעות יחד. בסופו של דבר, יש פה ממשלה שאמורה להחליט, אמורה לאכוף, והיא נכשלת, ואז ממשלת ישראל, משהו אמורפי. נכון, ממשלת ישראל היא לא אמורפית. ההצלחות זה נתניהו, הכישלונות זה ממשלת ישראל. לא, נתניהו כשל. הדברים החדשים, אגב, שאנחנו הוספנו בתוכנית, זה חטיבת מילואים שתצטרף למג"ב. מדובר על חטיבת מילואים חדשה. טוב, בינתיים בבסיסים של צאלים לא מצליחים לאכוף את הפריצות. אתה רוצה שחטיבת מילואים תצטרף שם לזה? חשבתי ליטל שלך תהיה דווקא פינה חמה בלב למגב. חשבתי שיהיה לך פינה חמה בלב למגב. אני מדבר על תוספת של חטיבה למגב, אני מדבר על תוספת כוח אדם, כי זה אנשים שצהל שחרר אותם ממילואים, אנשים בין 35. בדואי לבסיס בדרום, ולא ירו בו, לא עשו לו אפילו נוהל מעצר חשוד, נתנו לו להסתובב ככה חופשי. אגב, זה אותו בסיס שלקחו את אחד מבחירי צהל, לא הכניסו כי חששו כי לא ידעו מיהו. זה אבסורד מה שהלך שם. א', את צודקת, נכון. זה ממשלת ישראל, וחלק מהדברים שאנחנו כתבנו בתוכנית, זה שממשלת ישראל תכין תוכנית. אגב, הלב פה עם תושבי הדרום שסובלים את זה יום יום, הדרום והצפון, ואגב, לא רק הדרום, אלא גם, לא רק היהודים, אלא גם הערבים. אנחנו שומעים רק על היהודים, אבל הערבים סובלים מזה לא פחות. ובתוכנית שכתבנו, תתקבל החלטת הממשלה כחלק מהחלטת הממשלה הזאת. כן, הממשלה גם תגיד לצהל איך לטפל בתופעה הזאת. טוב, יש עוד הרבה נושאים מקוממים לפנינו, אז חכו, בואו נעבור לעניין הבא. אז לאחר 62 ימים של מעצר בית, לא חשבנו שזה לא יגיע, והמשטרה עקבה שוב פעם את שפי פז. אנחנו רואים שפעם אחרי פעם, מי שמאתגר את המערכת, המערכת מתנקמת בו, ושפי היא קורבן הציבור של הציבור הימני כולו. כן, אז לאחר 62 ימים במעצר בית, פעילת הימין נגד המסתננים בדרום תל אביב, שפי פז, נעצרה לחקירה. פעם נוספת, מסיבה לא ברורה, בואו נזכיר למי שפספס, לאחרונה הוגש נגד שפי כתב אישום שכולל 14 אישומים, חלק מהם על, מתבסס על שיחות וואטסאפ בין שפי פז והפעילים. מה קורה שם? מה האובססיה הזאת לשפי פז? אני רוצה לומר, בסופו של דבר הסיטואציה בשכונות דרום תל אביב, ואני מדבר איתך כמי שגדל בשכונת שפירה, נולד בה, וההורים שלו גרים שם עד היום. הסיטואציה שקורית שם היא לגמרי לא נוחה ולא נעימה, וצריך לטפל בה, אבל ברגע שאתה הופך את זה, ברגע שאתה הופך את זה לכל מיני סיטואציות, ברגע שאתה הופך את זה לעוד פעם מאבקים בין שמאל לימין, ואתה מנסה כרגע להכניס אצבע בעין, ואתה מנסה לייצר שם אנדרלמוסיה, ולא להביא... מי עושה את זה מאבק בין שמאל לימין? סליחה, מי עושה את זה מאבק? סליחה, אתה רוצה שאני אראה לך, מי בשמאל פועל למען תושבי השכונות? את אותם כהניסטים שמתלווים לאותם... מי בשמאל פועל למען השכונות? אתה רוצה שאני אראה לך את אותם כהניסטים שמתלווים, אז אני אומר לך בצורה ברורה. יש שפי פז, היא לא אשת ימין, אגב, שפי פז היא לא אשת ימין. אם הממשלה הייתה מחליטה לאפשר, לפזר אותם בכל הארץ, ולא להכניס אותם בריכוז של מקום אחד, כל הבעיה הזאת הייתה נפתרת ברגע אחד, אבל ברגע שאתה הופך את זה, כל שכונת שפירה ופלורנטין ודרום תל אביב, לאיזה
איזשהו מוקד של אנדרלמוסיה אחד, זה מתפוצץ, ואחרי זה הופכים את זה לכביכול שפי פז נגד התושבים, התושבים נגד שפי פז, שפי פז נגד הפליטים. איציק, אמציה שאל אותך שאלה מצוינת. אמציה שאל אותך שאלה מצוינת. מי בשמאל פועל לטובת תושבי דרום תל אביב? תן לנו שם אחד. אז אני אומר לך, קודם כל, בצורה מאוד מאוד ברורה, יש כרגע אפשרות לטפל בזה. אגב, את יודעת שהממשלה הזאת, נתניהו, קיבל הסכם עם מדינות אירופה להעביר את חלק מאותם פליטים, להעביר אותם לארצות מוצאם, ומי שסינדל את זה, זה היה אנשי ימין מתוך אותם שכונות שלחצו עליו, את יודעת את זה, בגלל שהוא חשש מהם. הסכם נורמליזציה עם סודן. התוכנית הזאת בסופו של דבר נקברה, וברגע שאתה הופך את זה לאו הכל או כלום, אתה מקבל כלום. לא, לא, לא. אז רגע, אבל מי בשמאל עוזר למלחמה של תושבי השכונות נגד המסתננים? הרי כשממשלת ישראל ניסתה להעביר כל מיני חוקים לטובת הדבר הזה, למשל מתקן סערוני וכל מיני חוקים אחרים, מי שעצר את זה היה בג"ץ, אבל בשמאל לא נתנו לממשלת ישראל, לא נתנו לכנסת לעקוף את בג"ץ, לא נתנו להכיל את החוקים האלה בכל זאת. אז אני חוזר על השאלה. אמרת שעושים את זה מאבק של ימין ושמאל. מי עושה את זה מאבק של ימין ושמאל? אני אענה לך מי עושה את זה מאבק של ימין ושמאל. השמאל. כי השמאל, א', הוא תומך במסתננים, ב', הוא מייצר ואקום, והוא לא עוזר לתושבי השכונות בשום דבר מהמאבק שלהם. הסוציאליסטים הגדולים שנאבקים למען החלש לא נמצאים. ותרשו לי, רגע, איציק, מנקודת הנחה שאי אפשר להוציא אותם מכאן, נתחיל לפזר אותם ברחבי הארץ. ברגע שאתה שם אותם במקום אחד, בתוך שכונת שפירה, בסופו של דבר זה מגיע לכדי פיצוץ. או, נגעת בנקודה, כי איכשהו כשהם שם בדרום תל אביב זה לא מעניין אף אחד, כי רון חולדאי לא רואה אותם, תושבי צפון תל אביב לא רואים אותם, ותושבי שאר מדינת ישראל לא רואים אותם, אבל בינתיים תושבי דרום תל אביב נענקים. אני מסכים איתך על זה חד משמעית. נמצאים שם עם פשיעה, תרבות של אונס, פריצות לבתים, אתה לא יכול לחזור הביתה בביטחה, מה קורה, וזה לא מעניין אף אחד, כי רון חולדאי לא רואה את זה מתחת לבית שלו. בתור תושב השכונה, את לא צריכה ללמד אותי מה חווים תושבי דרום תל אביב. אני נמצא שם ואני מכיר אותם. הסיטואציה כרגע שצריך לטפל בה זה קודם כל להבין, יכול להיות שאי אפשר להעביר אותם מהארץ, אז תמצא פתרונות אחרים. זה לא או להעיף אותם מחוץ לארץ, או שנשאיר אותם בדרום תל אביב. יש פתרונות אחרים. וברגע שאתה סוגר את הדלת לכל יתר הפתרונות, זה נמצא כמו בועה שמתפוצצת. איזה פתרונות למשל? איזה פתרונות ברגע שאתה מפזר אותם ומאפשר להם לעבוד בכל רחבי הארץ? ברגע שאתה מאפשר להם לעבוד בכל רחבי הארץ, הם בשנייה אחת מתנקזים משכונת שפירה לשאר המקומות ברחבי הארץ. זה נשמע נורא רומנטי ויפה, אבל יום אחד... אבל זה היה יכול לקרות אם מלא לא היו מנהלים פה מאבקים שסוכנים את האפשרויות הללו. איציק, ניסו. אני אומרת לך שניסו להעביר ילדי מסתננים לבתי ספר בצפון תל אביב, ואו-הו מה שקרה שם. לא, עוד פעם סיפורי יחד לאפשר כמו שצריך תוכניות שיאפשרו לפזר אותם ברחבי הארץ. אתה הולך לכל מיני סיפורי יחס, בוא נעביר אותם, כמו שעשה בן גביר. הביאו איזושהי בריכה, בוא נכניס אותם ונראה שלא נתנו להם להיכנס. זה סיפורי יחס, אתה רוצה לפתור או שאתה רוצה לעשות יחס? אם אתה רוצה לפתור, יש תוכניות. אם אתה רוצה לעשות יחס, אז אתה מתפוצץ שוב פעם עם כל פעם עם התושבים. בסופו של דבר, זה סיפור של המשילות. שצריך להוציא את המסתננים האלה ממדינת ישראל החוצה. ומי נכשל במשילות שוב פעם? אוקיי, יאללה, בוא נעבור לעניין הבא. 14 בדצמבר ליד שמחיוף דיווח על כך, שישה ימים אחרי זה דיווחתם. אבל בוא, אדוני ראש הממשלה, אני קורא לזה נה. בוא נחפש כל הזמן. הדבר המרכזי שאנחנו רואים זה שאנחנו מובילים את העולם בחיסונים, אנחנו יוצאים ראשונים מהקורונה, אני הולך להתמקד בזה ולהקפיץ כלכלת ישראל למקום ראשון, בדיוק כפי שעשיתי עם החיסונים. זה מה שאני עושה בשנה הזאת. אז נה, בואי תחפשי עוד איזה נקודה ועוד נקודה. זו התמונה הגדולה. אוקיי, הנה הזה הפך להיות שגור, מה שיצא אתמול מהרעיון הזה עם נתניהו. אולי נתחיל איתך, איציק, כיועץ תקשורת, איך אתה מסכם את הרעיון הזה של ראש הממשלה? מבחינה מקצועית, נתניהו שלט לאורך כל הרעיון, הוא היה נינוח, הוא העביר את המסרים שהוא רצה. הוא הצליח להתעלם מהמסר העיקרי שהוא לא רצה, שזה בעצם למעלה מ-5,300 קורבנות שהלכו לעולמם כתוצאה מכישלון ומחדלים של ניהול הממשלה, של הניהול של המשבר הזה. הוא הצליח להימנע מכל מה שהוא לא רצה, הוא הצליח להעביר את המסרים שהוא כן רצה, מבחינה מקצועית, שפו. אמציה? כן, אני לא יועץ תקשורת, אבל בוודאי שכל הכבוד לראש הממשלה על הרעיון המוצלח, אני... פשוט צפיתי ברעיון. ככלכלן, תגיד לנו מה אתה חושב. צפיתי ברעיון וככלכלן, כל הזמן חסרו לי השאלות שלא נשאלו.
אתה הוא אמר שם שעבר תקציב, הוא אמר שם, הפעם האחרונה שעבר תקציב במדינת ישראל זה ב-2018-2019. בסופו של דבר, מה אתה חושב על זה? בסופו של דבר הוא לא נשאל את השאלות. אנחנו גם לא מדברים על התוכן, הרי בסופו של דבר לא חשוב התוכן, חשוב מה יוצא, מה נשאר אחר כך. אבל יש לנו פה כלכלה שמכבדים את הידע שלנו. מה שנשאר בסוף זה שנתניהו הגחיך את הצד השני, נתניהו דיבר, אמר מה שהוא רצה להגיד, השיב למה שהוא רצה להגיד, כמו שנתניהו יודע להתראיין הכי טוב כנראה. את הצד השני, אני כן חושב שהוא שלט בסופו של דבר, נתניהו הוא פרפורמר נהדר, הוא איש מקצוע בכל מה שקשור לשיווק, הוא למד את כל מה שקשור להעברת מסרים, הוא מקצוען בזה, הוא הצליח לשלוט במסר, הוא הצליח להעביר את המסרים שלו בצורה חדה וברורה. שוב, קמפיין החיסונים מעל נמצא בסדר היום, בשיח הציבורי, הוא מוביל את זה, הוא רוצה שזה יישאר בסדר היום, ככל שיותר ויותר אנשים מתחסנים, ככה מבחינתו הוא יכול לעלות יותר ויותר במנדטים, ככל שמדברים על יותר ויותר קורבנות, הוא יכול לרדת, ולכן הוא רוצה לשלוט במסר של החיסונים. בסדר, אבל זה אמירה שלך כאיש מקצוע. אבל בסופו של דבר, אם אני מסתכל על זה, כשאני מסתכל על זה ואני אומר שאני עצוב, אני עצוב כי בסוף זה עובד על אזרחי מדינת ישראל. היו שם הרבה דברים שלא היו צריכים לעבור את השידור, לא היו צריכים לעבור את אזרחי מדינת ישראל. Okay. כל מיני דברים לגבי ההתנהלות הכלכלית של ממשלת ישראל. אני רוצה לשאול אתכם שאלה אחרת, אבל העובדה שממשיכים לעשות לנתניהו בדיקת עובדות, שיום אחרי זה רואים באתר, בדיקת העובדות שבעיניי זה פשוט מגוחך, האם זה עובד לרעתו או דווקא לטובתו של נתניהו, שהציבור רואה את הדבר הזה ובכוונה ילך וישים ליכוד? לדעתי זה עובד לטובתו, כי כולם מבינים שזה כמו הפסדת בקרב ועכשיו אתה פתאום נזכרת שאתה רוצה להגיד משהו אחר. אין לביבי אפשרות כאילו להגיב על הדבר הזה. זה מגוחך, הציבור מקבל את זה כמגוחך, רואים את זה ברשתות החברתיות וזה עובד רק לטובה. בדיקת עובדות צריך לעשות בלייב באותו רגע, אתה צריך לשלוט בחומר, אתה צריך להבין בדיוק שאומרים לך שיש תקציב, שעבר תקציב וחוזרים על זה פעם אחר פעם, אז או שאתה יודע שעבר תקציב או שאתה לא יודע שעבר תקציב. מדינת ישראל כרגע מתנהלת בלי תקציב, עם תקציב המשכי, הפעם האחרונה שעבר, כמו שאמרתי, זה היה ב-2018, והסיטואציה הזאת הייתה צריכה להגיע, הנתונים הללו היו צריכים להגיע במהלך הרעיון, וברגע שאתה לא מצליח, והצד השני שולט במסר, אז כמובן שהוא מנתח בנוקאוט. אני לא בטוחה שהצד השני שלט הצד השני זה נתניהו, והוא שלט במסר. כן, הוא שלט במסר, וגם הוא ידע לעשות סאונד בייטס שבסוף נשארים עם הצופים. אז בואו נעבור לעניין הבא. כן, אנחנו רואים את הציוץ הזה של אביחי חדד, שאומר, שלג בירושלים זה כמו חמותי, באה לשעתיים, משאירה בלגן לשבועיים, ואולי לסיום נתנו לכם איזשהו נושא קצת יותר כליל. השלג שהולך להגיע מחר לירושלים, אנחנו יודעים איך מדינת ישראל מתמודדת עם שערות, עם איזה גביר שקצת חורג מהנורמה, מה קורה כשיש פה שלג, או לחילופין כשיש בתל אביב גשמים, הצפות. איך אתם עם ההתמודדות שלנו עם פגעי מזג האוויר? אני זוכר לפני כמה שנים שהיה את השלג הכבד בירושלים והיה חסימות וכולם באו בטענות לממשלת ישראל, למה לא נערכת? אז אנחנו לא באלפים ואנחנו לא צריכים להיערך למזג אוויר קטסטרופלי. אחת לכמה שנים יהיה מזג אוויר קטסטרופלי יותר זול לספוג את הנזקים של המזג אוויר הזה. אמציה, אתה שוכח ששני בני זוג נטבעו בתוך מעלית בתל אביב, ולומר שאנחנו לא צריכים להתלהרך לכזה דבר, ובעצם לומר שאנחנו יודעים שאנחנו שאגב, זאת גם הזנחה של רון מודלי, הזנחה של דרום תל אביב, אני חייב. זה סיפור אחר, זה התוצאה של אי-הערכות. לא, זה סיפור אחר, זה הזנחה מסוג אחר, זה לא קשור. זה ניקוז, זה ניקוז, נכון, זה הערכות של המדינה. או שהיא צריכה להערך, או שהיא לא צריכה להערך. מדינה ורון חולדאי. אני חייבת אגב להתערב בתור תל אביבית. תבדיל בין תקנים ונהלים ותכנון נכון של עיר. לא, אמציה, אני חייבת להתערב בתור תל אביבית. אצלי בשכונה, כל חורף הצפות. כל חורף מכוניות טובות. גם כשגרתי בנהרות של תל אביב. לא צריכה להערך לכאלה דברים, כי אנחנו נמצא את עצמנו עוד פעם עם עוד קורבנות. ושמדינת, זה תכנון שמדינת ישראל כשלה בו, ואתה צודק בהקשר הזה, כי גשם יש בישראל כל הזמן, והצפות יש בישראל כל הזמן, ולנקז, היה צריך לנקז כל הזמן. אבל אנחנו אומרים את השבן העריה, תשארו עם הצפות פעם אחר פעם, שנה אחר שנה. אבל לדבר על השלג ולבוא ולהגיד עכשיו, תערכו לשלג כבד שכוסף על ונוצר את העיר. אתה שבן בנו עכשיו, אבל הם יהיו הצפות כל שנה ולא יפתור לכם. בסופו של דבר, כשאתה אומר להציל חיים, אז אם היערכות יתר עולה כסף.
ובכסף הזה אפשר להשתמש גם כדי להציל חיים. אתה יודע מה אמציה? אני זורמת איתך. אתה אומר זה עולה כסף, עולה כסף לנקז. איכשהו כל שנה כשיש הצפות, אני רואה את רון חולדאי מציב את המשאבות בצפון תל אביב, ומשאיר את הנערות הזורמים בפלורנטין ככה לחסות את המכוניות עד הסוף. למה? למה? למה שכונה אחת זה בסדר להפקיר, שכונה אחרת לא? זה כן הערכות של ראש העיר, זה כן על מה ראש העיר מחליט לשים את הדגש, ואם הוא רואה שנה אחר שנה הצפות בדרום העיר, שיטפל בזה. בסדר גמור. אני אומר שוב, אם זה שנה אחר שנה, חובה לטפל בזה, ואני כמובן לא סניגור של רון חולדאי, וברור שאין סיבה להפלות בין צפון תל אביב לדרום תל אביב. מקרי קיצון זה סיפור אחר. מקרי קיצון צריך לדעת לספוג לפעמים. אוקיי, טוב, נסיים בנימה אופטימית ונאחל לכולכם שיהיה לכם חורף בריא ושלג חורף בריא ונחמד שם בשלג, כן. אמציה סמכאי, איציק אלרוב, תודה רבה לשניכם, תודה. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. כן, לפני סיום אולי משהו קצת אופטימי ומחמם לב. כחלק מההיערכות למזג האוויר הסוער, חילקו היום בעמותת חסדי נעמי סמיכות ורדיאטורים לניצולי שואה וקשישים ערירים. מצטרפת אלינו תשובה קברה, אחראית מחלקת הרווחה בחסדי נעמי. שלום, ערב טוב. ערב טוב. ספרי לנו על היוזמה המקסימה הזו. אוקיי, עמותת חסדי נעמי כבר הרבה שנים מסייעת לניצולי שואה וקשישים. מדי שנה אנחנו מחלקים כ-5,000 מרכות לקשישים וניצולי שואה. בימים האלה, לקראת הסערה שהתושבים שמעו שמגיעה הסערה, אז הגיענו המון המון פניות של אנשים שמבקשים שנסייע להם, חוץ ממה שחילקנו לכל הרווחות ולעיריות, מבקשים איתנו לסייע להם בערכות חורף. והערכות חורף שלנו כוללות סמיכות פוך, סמיכות קטיפה, רדיאטורים, יש לי פה דוגמאות, הנה, מסמיכות הקטיפה שאנחנו נותנים לאנשים, מסמיכות מאוד מחממות, פוטפוחים, אתם יכולים לראות, רדיאטורים. את רוצה להגיד לי תשובה שיש שם קשישים שהעבירו את חלק מהחורף הזה בלי סמיכות ובלי תנורים בבית? זה לא שמועה, אלא ראייה. אנחנו מגיעים אישית לבתים של אנשים, זה לראות מזעזע, אחת מתעטפת עם מגבות, אחת מתלטפת עם סמיכת של קיץ, מקסימום פליז, אין רדיאטורים, ואם כבר יש איזה מזגן, אז הם לא משתמשים בו בגלל העלות של החשמל. הגענו לבתים שהיה בן אדם עם ספירלה, והוא אומר שהוא לא מדליק אותו כי פעם אחת ופעם בלילה, כשהספירלה פשוט תפסר אותה סדיר, את הסמיכה, אז הם לא משתמשים. אנחנו משתדלים לקנות רדיאטורים, רדיאטורים זה מבחינה בטיחותית הכי טוב, ופחות חשמל. יחד עם הרדיאטורים והסמיכות והפוכים, אנחנו מצרפים מהם כובעים, כפפות, צעיפים, כל מיני דברים נוספים. השנה הוספנו גם תאורת חירום, אתם רואים, תאורות קטנות, שנותנים לניצולי שואה בימים שמתנתק החשמל, לפחות שיהיה להם במה להעיר, אם לא לחמם את הגוף, לאכול משהו, אז מקבלים את הנוסף לזה, את התאורה הזאת, זה משהו שמסייע להם מאוד. כשאני חייבת לשאול אותך, הרווחה בעירייה לא מכירה את המקרים האלה? כלומר, אתם מגיעים אליכם מקרים שלא מוכרים לרווחה? למה צריך להגיע למצב שהעמותה צריכה לעזור לקשישים ולניצולי שואה? האמת יותר מזה, יש אפילו תקופה שנחשפנו לניצולת שואה חולת סרטן, שהיא גרה בבית שכולו תחב, ואחת חולת סרטן אסור לה להגיע לנשום בכלל את הבית הזה. הגענו, אין מזגנים, אין שום דבר בבית, אין סמיכות, אין שום דבר כשהציינו להם, ושיפצנו להם את הבית, ונתנו להם את כל הדברים שהם צריכים, סמיכות, רדיאטורים, מזגן נייד והכל, קיבלנו תלונות מהרווחה, מה פתאום עשינו את זה? למה הגענו לבית? אמרתי, אבל זה אנשים שביקשו כבר תקופה ממכם סיוע ולא נהנו. אז במקום שאני איש אצלנו אומרים, תהיה איש ותקומו תעזו. אני יכולה להעיד שאין יום שאני יוצאת מהבית לפני 7 ונכנסת לפני 10 בלילה. אנחנו הולכים מבית לבית ונחשפים לסיפורים שלא במציאות של היום, במדינת ישראל של היום, 2021, שניצול שואה או קשיש, השבוע שעבר הגענו לבית להביא ערכת חימום, אלא מיטה. אין מיטה, ישנה על ספה שהיא כבר שבורה, אין ארון, אין שום דבר. אז אולי תשובה, לפני סיום, אני חייבת שהצופים שרואים אותנו עכשיו, אם הם רוצים לבוא, להתנדב, לעזור, לתרום, איך הם יכולים לעשות את זה? יכולים להיכנס לאתר שלנו, אתר גיוסים,
ואפשר להיכנס לשם ולראות את הפעילות שלנו ולסייע לנו, זה משהו שבאמת יעזור לנו לעזור לעוד הרבה אנשים. היום יש גל של טלפונים, בין בנות שיענו לטלפונים, בלי סוף אנשים שמבקשים סיוע, ואם אין לנו גם עזרה של מתנדבים שיוכלו לקחת את הדברים מאיתנו ולשנע על הבתים, זה מאוד מאוד יקל מעלינו. כן, אז כנסו לאתר של חסדי נעמי ותרמו ישר כוח על עבודת הקודש הזאת. תשובה. תשובה קברה, תודה. תודה רבה לך. תודה רבה לך, לילה טוב. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. יהיה כאן גם מחר בשעה 6.